נפטרה בגיל 97. מורה מצד אם המרוקאית, אותה הייתה אישה צדקת חבל הזמן. ברכת המזון שלה, רבע שעה 20 דקות. שהגיעה לארץ, היא לא ידעה עברית. היא ביקשה מהבן שלה, ראובן דוד שלי, שבת הרפואה שלמה, בן 80. היא ביקשה, התחתנה בגיל 14, במרוקו. גיל 14, סבא שלי, אפילו פחות, 13. סבא שלי, כאילו הבן שלה, הבן 80 הוא השלישי. אז רשמינו מתי התחתנה, כן. היא ב-97 נפטרה. והבן שלה השלישי, בן 80. אתה צדקת, מה אתה צדקת? מרוקאית! טוב, הסבא שלי מספר שהייתה קטנה, הוא התחתן איתה, הם מתחתנים מוקדם שהגויים לא יקחו אותם, ולכן הגויים לא יש איתיש, זה יש איתיש, גיל 12-13 לחתונה, כמו ביבניאל. והנה, זה הכי טוב, הכי טוב ככה, לפני שהם קבלו מסייחל, חתן אותה, עמד לכם פעם ביבניאל, פעם הגבאי שאלת הרב, הרב, יש לנו כאן ביבניאל שבת חתן בר מצווה וחתן שהתחתן. את מי אני מעלה קודם לתורה? הוא אומר, תסתכל מי יותר מבוגר בגיל, תכבד אותו, כן, תראה מי יותר מבוגר, תכבד אותו. בקיצור, שימו לב טוב. הסבתא שלי הייתה ילדה, אז סבא שלי וזה, היא שחקה משחק, היא עושה משחק, היא שחקה משחק של התינוקות, נו, הילדות, נו, איך קוראים לזה שמה, נו, קלאש, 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 זה מוכר, זה קלאש, השין והסמך, זה מוכר, כן? היא זחקת גלש, אני בא הביתה, לעבודה, אין אוכל, אין כלום, היא גלש, מה זה? מה? לקחתי אותה, הילמתי אותה, זרקתי אותה בבית של אבא סילה, שימה סילה תלמד אותה, חביב הסלם, מנקים ותחזור. גברים של פעם, לא כמונו נקניקים. מי יכול לקחת? אתה איך אתה בא הביתה, לא נקי, בוא בוא, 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 תחזרי שתנקי אחותי, אתה חוזר הביתה עם גבס, עם שוגע, אתה אומר כזה, חבל לך על הזמן. זה דור של פעם, אותי, איזה אהבה הייתה ביניהם, איזה, אני זוכר אותו ילד, אתה מגיע בין השבת, הוא היה מגיע, הייתה מורידה את הראש כמו העבד לפני רבו, ועבד, וביניהם איזה כבוד היה עושה לה, קיצור רבותיי, משהו מיוחד, אז היא הגיעה לארץ, היא ביקשה מבן שאמרו, תביא לי אחד שתלמד אותי עברית, הסבתא אמרה לך עברית, את כל כל המכניסה לחם מוציאה לחם, מכניסה סחנה מוציאה סחנה, מכניסה דגים, כאילו מה צריכים לדעת עברית למשל, אני כל היום תמשל, אז משל לך, כל המכניסה ומוציאה, כל המכניסה, אני חושב, מגיל קטן, מוציאה בתנום, עשה בתנום, וכי בסיפורי צדיקים, סיפורי צדיקים, כל הסיפור 25 דקות. לא משנה אם שמעת את הסיפור הזה כבר 80 פעם, אתה שומע את זה עוד פעם 25 דקות, זה לא יעזור, והיא מספרת את זה בהתלהבות. על הסבא הגדול, קראו לו רבי יהודה בסקיל, אחד מגדולי מרוקו, כן? באמת הייתי ילדה קטנה, היא סבא סילה, היה לו מצואר קדוש, ויחד עם תלמידים סילו, כולם רואים אותם כמו מלאכי סלט, עוברים מדרכה, ואני מגיסה להם טוסטי וקפה ומתחננת לאלוקים שלי. שאני לא יקפידו עליי שאני עושה ביטול תורה שאני בגישה את התה, כן, מוכן? איזו אישה, סתם יוצא נכד גדול הדור. היא ביקשה מדוד שלי שילמד אותה עברית, למה? כי היא שמעה, סבא שלי קלט באות העברית, והיא שמעה את סבא שלי מברך ברכת המזון בעברית, והיא אומרת שלברך את זה בלשון הקודש זה יותר מעורר. אז היא רוצה ללמוד את כל הלשון בשביל ברכת המזון. חברים, אני נכד, אני נאמן לעדות, אני זוכר עוד למעלה מ-20 שנה, 25 שנה, לא 200 שנה ולא 230, 20, 22. ברכת המזון 20 דקות, חבר'ה, היא מגיעה לרחמן. הרחמן ירחם על מי שלא ידע שם. היא זוכרת את כל השמות של הנכדים, של הילדים, היא מברכת את נוח, את מטושי הלך, את הבנות שלו, חבל מה? את הבנות, אשתו של עשיו, בסמת, מחלה, חוגה, איזה צדקות, אותי כל בוקר ידע כמה, זה סיפר לי גם אחד הבני דודים שלי, הוא אומר שהוא ישן אצלה, הוא אומר על הבוקר כמה, אני ראיתי את זה שהייתי ילד, על הבוקר כמה, נוטלת ידיים, מרימה את הידיים, על הבוקר בדבקות, הולכת למזוזה, חבר'ה, מדברת עם המזוזה 40 דקות. עכשיו, כשהייתה גרה ביפו, היה בית מאוד גבוה, המזוזה הייתה גבוהה, היא הייתה עולה על הכיסא, 40 דקות, כאילו, חיל האוויר, מדבר איתם זוזם, מתפללת להשם כל בוקר, מתפללת כל החיים של התפילות ותהילים, משהו רבותיי מיוחד במינו. היא נפטרה בזאת חנוכה, היא נגברה בירושלים בהר המנוחות ליד הסבא. הגעתי לשם, אמרתי לו רבותיי, בעלותך את הנרות, אל בופלו אמרו, יראו שבעת הנרות. סבתא הייתה מנורה של חסד, של הכנסת דוחים, איפה ראיתם כזה בן אדם בן אדם לחברו, איפה, בחיים לא דיברה על רעי יהודי, איכות ימים שלה, עד הרגע האחרון היא הייתה צלולה, עד הרגע האחרון. היא הלכה בבית חולים, היא נפלה. בגיל 97 נפלה, עד אז תפקידה רגיל, נפלה, והיא אמרה שהיא צריכה לשירותים, יצאה מהשירותים,
היא אמרה שהיא קצת לא מרגישה טוב, ישבה על הספה, ואז היא ביקשה מדודה שלי, תוציא אותי לטיול. אומרת לה עוד מעט, קודם כל תאכלי, ואז היא הסתכלה, אומרת חייכת לי, עשתה שלוש אפצ'י, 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 תרים את העיניים, גלגלה, נשיקה. זה מיטת נשיקה, כמו שכתוב, ידע שמתעטש סימן יפה לו. רבותיי, זה פילי פלאים, איזה סבתא, חבל הזמן, אמרתי להם שם, שהיינו בהלוויה. רבותיי, זה לא בוכים היום, אדם כזה שעולה למעלה, עכשיו הוא קרוב במשפחה של חילונים, אדם כזה שעולה למעלה, זה שמחה, אדם שחי 80 שנה ו-70 שנה ו-100 שנה בלי השם יתברך, זה, על זה בורא, על עבירות צריכים לבכות, היא שמחה. קיצור, היה שם דבר מורה, זה היה חורף, זאת חנוכה, לילה, אווירה של זה, יש. אני מסתכל, רבותיי. כמעט, הילדים שלהם כולם מדרדרו, סבא שלי אמר לפני הפטירה שלו, אמר, הייתי תמים, לא ידעתי, שלחתי אותם לאישורון, הייתי בטוח שזה חרדי דתי, והדרדרו כולם, חוץ מאחד שנשאר איכשהו דתי, אבל כל ילד, שם 10 ילדים, כל ילד יש לו נכד או שניים, כמובן הזה, שהם בחורי ישיבות, זה משהו, אני מסתכל שם, אני רואה, מסתכל, אני אומר, סיפר לי אחד, היה לי בן דוד, בן דוד, שהיה בהודו, הגיע להודו, עשה צבא, הלך להודו, נהיה נזיר שם. איצ'י גדנה, איצ'י גדנה, דנה הוא בנדנה. איצ'י גדנה, אלג בורקס, in the morning. ככה. לא יודע, הכיר שם את הקדוש ברוך הוא. אי אפשר להבין. אחי, שהוא לא דתי, אומר לי, שמע, הוא היה מעלה אז בפייסבוק, בעיני, על הבוק שם. דברים, שמע, יש לו מוח אדיר. וכולם היו אחריו נוערים, היה לו הרצה שם בזה. יום אחד הוא עכשיו רבותיי, אני חוזר לשורשים, חוזר לדרך סבא שלי וסבתא שלי, מהודו הוא בא לבית של סבתא שלי. הוא אומר שהוא הוריד את כל הרעמה שהיה לו, לא רעמה ליסטרון. הוריד את זה, אומר ברכת המזון הראשונה שסבתא שלי רואה אותי עם כיפה, הסבתא הזאת. הוא אומר, היא בוכה ואני בוכה, היא בוכה ואני בוכה. הוא אומר, סבתא, למה את בוכה? הוא אומר, למה אני בוכה? כמה התפללתי, עכשיו אני רואה, הנה, ברוך השם. מהודו, היא לא התיישה ממנו מהודו. הבן אדם בהודו, היא לא התיישה, היא התפללה, כמה התפללתי. זה אדם שהולך, גלעת, עולה למעלה, חבל הזמן. אבל זה רחמי השם יתברך, למה דווקא הילד הזה, למה דווקא אנחנו? יש פה איזה זכות עבוד, זה משהו מיוחד. כשאתה רואה חילונים בחלל שבת, אתה נולדת במשפחה חסידית, משפחה. אז אם אתה יכול להגיד, שמע אחי, שם ישמור אותך, תעלה מעלה מעלה, וזה, תבוא, אם אתה מרגיש שאתה בקטע של זה, תאר לך, זה בעיה. אבל אם אתה אומר, ריבונו של עולם, אני יכלתי גם להיות ככה, תודה רבה להשם, אוטומטית, אוטומטית אומר הבעל שם טוב, אתה מתחבר לנשמה שלו, בלי לדבר, בלי גוצ'אבס אפילו. תחבר לנשמה, תחבר לנשמה, ואז זה משפיע. אתה אומר, אם אתה עלית בשבס, הוא אומר, תראה מה זה, איפה אני, ריבונו של עולם, נדבר, גלויות. בחיים לא האמנתי, מכוניות בשבתות, הייתי צריך להיות עם שתיים אל וטליתות, ריבונו של עולם, ותראה באוטו איזה ילדים חיות, אשתי בהמה וילדים קרנפים, מאיפה זה הגיע הלוך? שאתה השוות איתו, זהו, עכשיו הרחיים מובן, עכשיו הרחיים, אומר הרחיים הקדוש, והיגש אליו, הוא ניגש את הלב שלו, יוסף הצדיק בא בהתחלה, ביטה, פאפה, איך זה קרה? שיהודה הבין שהוא לא יכול לנוסף, אמר אני רוצה לאהוב אותו, הוא התחיל לאהוב אותו, התחיל להשתוות אליו, אומר אחי הקדוש, תראו תסכים לפנים, היא השתווה אליו, אז הוא בחר, ככה הוא שבר אותו. זה פשט אחד ראשון, למה? זה התחיל באש, פתאום זה נהיה מים, ויש הרבה סיפורים בצדיקים, היה צדיק אחד שצעק על איזה מויסר בליל שבס, בתפילה, על כולם, אמר אני אקום בך, באמצע השבוע ראה אותו בעגלה, ובא והוציא חרב, פתאום הגיע לרב, נשק לו את הידיים וכולי. שואלו את הרב, איך זה יכול להיות רוח הקודש? אמר שום דבר, שהוא התקרב, אהבתי אותו. אמרתי שהוא מסכן, הוא מה הוא עבר, איפה הוא גדל, לא סתם הוא ככה. אומר, הבנתי, וכתוב בספרים הקדושים, אני חושב שמיזר פרסקי למשתן, שעד, לפעמים יש בן אדם יש לו קפדה, והוא מבקש מחילה והוא לא רוצה לסלוח. אומר הרב פרסקי, כנראה שגם אתה לא כזה אוהב אותו. אם הבן אדם לא רוצה לסלוח, זה נכון, אם הבן אדם לא רוצה לסלוח, כנראה שאתה לא באמת רוצה שלום איתו. כנראה שאתה אולי לא רוצה שיהיה לך קפדה, או מבקש מחילה. כן, אתה רוצה לסגור פינה. כי ברגע שאתה אוהב אותו באמת, אין מצב שהוא לא יסלח לך. כתוב את זה בפסוק. איך אמרה רבקה? אמרה לסב, ליעקב, תלך לשם ללבן, עד שוב חמת אחיך. מה המשך? ממך! שאתה תפסיק לסנוע את עשיו, גם הוא יפסיק לסנוע אותך. זה ממך, ולכן ברגע שהלב שלך יהיה נקי, אוטומטית זה ישפיע, רבותיי, זה משפיע. וזה בעזרת השם יתברך, קודם כל, דבר ראשון, בישיבה, החברים, וגם אלה שנשואים פה, חבר'ה. אם אתה מרגיש שאתה בעל אשתך, אתם יודעים, עם הראש, תמיד היה אומר, לא מהירים לאישה יותר מפעם אחת. לא מהירים לאישה יותר מפעם אחת. יש ילד, הכיסוי ראש לך, יש לך שערה בורחת. היי, גברת, הלו, מה זה כאן? סוספונית, הלו, הדתייה, לא!
לא מהירים לאישה יותר פעם אחת, חבר'ה. תדעו טוב, גם הרווקים פה שידעו. לא מהירים, פעם אחת אמרת נגמר. חזון יש גם אמר, אין לי אני אתווכח. אמרת, הסברת, נגמר. לא, כל החיים על השערה הזאת, הוא עשה השערה, הלו, הלו. תראה מה קורה כאן. רבותי הקריב, זה יפה, זה חזק. יארת, אמרת, נגמר, הלאה, תפיך הלאה. כולנו חברים, הכל בסדר גמור. אתה מתחיל להבין לשם, זה פשט אחד. רבותי, זה פשט שני. אז יש לנו פשט אחד? שמנו בקופסה פשט אחד, איך פתאום, איך זה התחיל? איך פתאום יוסף, מיסי...